בוקר טוב רבותיי, ערב שבת קודש, פרשת ניצבים. ברשותכם, בעזרת השם היום נתעסק בביאור פסוק אחד באמצע הפרשה, פסוק שנראה קצת סתום אבל מאוד מאוד יסודי. אז מה יש לנו בפרשה עד שמגיעים לאותו פסוק? הפרשה מתחילה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, לא ברכה בברית. אז מתחילים ברית, ואז בשלישי של הפרשה, כי אתם ידעתם את אשר ישבנו בארץ מצרים, ואת אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם וכו'. ואז פסוק י"ז, ואם יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט שאפשר לברור פונה היום עם אדוני אלוהים ללכת לעבוד אלוהי הגויים ההם, ויש בכם שורש פורה ראש ולענה. אז אולי יש פה אחד עם כבר עם איזושהי סטייה. והיה ושומעו את דברי העלה הזאת והתברר בלבבו לאמור שלום יהיה לי כי בשרירות ליבי אלך למען שפות הרבה את הצבא. מה הוא אומר לעצמו? תשמע, דבר אבל לי זה לא יקרה. לא יובע אדוני אצלו אחדו כי אז ישן אף אדוני וקנאתו באש ההוא ורב צבור כל העלה כתובה בספר הזה ומחת נא את שמו מתחת השמיים והבדילו אדוני לרעה מכל שבטי ישראל יכול לעלות לבר. בסדר? ואז הקדוש ברוך הוא אומר דע לך אני לא יוותר. זה פסוק כ'. פסוק כ' ואמר הדבר האחרון ולכם אשר יקומו מאחריכם ואנוכי אשבו מארץ רחוקה. עוברים כמה דורות ומסתכלים פה, מסתכלים על המצב בשטח וראו את מכות הארץ ההיא ואת נחלויה אשר חילה אדוני בה גופרית והמלח שרפה כל ארצה לא תזרע ולא תצמיח לא יעלה בה כל עשב כי מהפכת סדום ועמורה. כלומר מי שמסתכל מה הוא רואה? שממה, חורבן. ואמרו כל הגויים פסוק כ"ג על מה עשה אדוני ככה על הארץ ההיא? מי חורייה בגדול הזה? מה זה בא? ואמרו על אשר עזבו את ברית אדוני אלוהי אבותם אשר קראת עמם והוציאו אותם מארץ מצרים. זה בגלל שהם הלכו ויעבדו אלוהים אחרים ויחרף אדוני בארץ ההיא להביא עליה כל הקהילה ויתיישב אדוני על אדמתם וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה. בסוף שורה תחתונה גלות. פסוק כ"ח, וזה הפסוק שמעניין אותנו. הנסתרות לאדוני אלוהים והנגלות לנו ולבנינו עד עולם לעשות את כל דברי התורה הזאת. מה פירוש הפסוק הזה? מה הוא קשור למה שנאמר? מה עניינו? ואם תגידו בסדר, שאלה טובה, נוסיף עוד שאלה כמו שאתם יכולים לראות או לא לראות, זה תלוי בחומשים, אבל על לנו ולבנינו עד יש נקודות על המילה לנו, והמילה ולבנינו ולעין של עד יש נקודות 11 נקודות כתובות בספר תורה. כמובן השאלה שנשאלת זה למה? יפה, כן? מה פשר הנקודות הללו? אז מה פשר הפסוק? מה פשר הנקודות? אז כדרכנו בעזרת השם אנחנו נראה מה אומרים חז"ל בדברים האלה וגם מה אומרים הראשונים שהתמודדו פה עם השאלה הזאת, ויש פה כמה דברים יסודיים וחשובים. אז תסתכל במדבר רבה פרשה ג'. במדבר רבה פרשה ג' המדרש סוקר את כל המקומות בתורה שיש שם נקודות והוא מסביר כל מקום ומקום מה העניין של הנקודות. אומר המדרש ותכף כלומר גם פה יש נקודות הנסתרות אדוני אלוהינו והנגלות לנו ולבנינו עד עולם. למה נקוד על לנו ולבנינו ועל עין שבעד עולם? אז למה יש נקודות? תקשיבו טוב. אמר להם עשיתם גלויים עד אני אודיע לכם את הנסתרות. מה הפשר? שתקיימו את התורה, דברים שידועים
הסודות. את הסודות. יפה. עכשיו, קודם כל אני שואל שאלה בסיסית. מה זה קשור לנקודות? מה הנקודות פה מוסיפות לקריאה? סאבטקסט. מה? סאבטקסט. כלומר, אתה רוצה לומר, זה כמו כוכבית, ולמטה יש תוספות. טוב? יש תמיד מקורות בכניסה. מה זה גלויים? שעשית של גלויים. צריכים להבין מה זה הגלויים ומה זה הנסתרות. המדרש לא מתייחס לזה. הגלויים, עשיתם את העבירות, בצורה גלויה, אני גאה לכם את העבירות הנסתרות שעשיתם, שהן אולי השורש של הדברים. שאחרים עשו, כדי שתבינו טוב, למה... תראו, אתם נכנסים פה לפרשנות של הפסוק. אני שואל לפני כן. המדרש אומר, בגלל הנקודות, אז אני מגלה את הנסתרות. מה הקשר לנקודות פה? הנסתרות זה משהו נוסף. התורה זה מה שכתוב, הנקודה זה שהיא תוספת, זה בא לראות על הדברים הלא גלויים. אני לא הבנתי, מחילה. עוד פעם, אתה אומר, אני אגדל בעצם פה. בא לרמוז, זה אומר שאם תעשו את הדברים הגלויים, אז אני אגלה לכם את הנסתרות. כאילו חלק מהנסתרות, אולי הנהגה, אני לא יודע בדיוק מה זה הנסתרות. הדברים הגלויים זה התורה, זה האותיות שאנחנו קוראים. הניקוד הזה זה איזושהי תוספת, זה בא לרמוז דברים אחרים שאפשר לגדול. יפה. יפה. מה? זה לא קשור לפסוק. הוא אומר, נכון, לכאורה זה לא קשור לפסוק ספציפית, אבל הוא אומר, אם יש נקודות, זה אומר כאילו, וכמו, כאילו היה כתוב למעלה וכולי וכולי. ואז מה זה היה וכולי וכולי? זה הנסתרות. אפשר לומר, בסדר, אני שומע, אולי יש מישהו הסבר אחר? תגידו לי, מה זה הנקודות? סתם ככה. מה אתם מבינים כשאתם רואים טקסט נקוד? הדגשה. יש הדגשה, נכון? זה כאילו שלקחת מרקר, כן? ומרקרת את המילים האלה, כן? אז מה הכוונה? מה זה משנה אם אתה ממרקר את המילים האלה או לא? הם גם ככה הם מיותרות. שהמילים אולי מיותרות? הנסתרות לשם אלוהינו ונדעות לנו או לכם. למה הדבר? למה... בסדר, מה שמודגש זה על הזמנים. זה מילים, זה אותיות. זה מתייחס גם לעין של עד. נכון, זה אותיות, כן, אבל מה המרקור פה עושה? המרקור מראה או מדגיש, או שהוא מסכם בעצם את כל המאמר שאתה קורא, אתה תמיד מסכם, ממרקר לך את המשפט. כלומר, יפה, מה זה אומר? משפט מפתח. כלומר, המפתח פה מה זה? יפה, כלומר, ההדגשה היא לא על מה? לנו לבנינו, ולא על מה? לא הנגלות. לא הנגלות, יפה. לא לשם. לא לשם. כלומר, לכאורה, שנייה. אם לא היה ממורכב, איך הייתי קורא את הפסוק? הנסתרות לשם, הנגלות לנו, זה מגביל כל אחד והתחום שלו. אבל כשאני ממרקר את הלנו לבנינו, מה אני אומר באמת? זה גם הנסתרות שנייה, רגע, האמת היא פה הנושא מי זה? זה אנחנו. כלומר, אף על פי שברובד מסוים יש רובד שהוא נסתרות לשם ונגנות לנו לבנינו, ברובד אחר הכל הוא לנו. אומר לנו המדרש, רגע, איך אתה מגיע לרובד הנוסף של הכל לנו? אם תעשה את הנגלות, אז גם הנסתרות יהיה לך ונמצא שמה? שהכל לנו. אז למה הם הרגישו רק לנו? מה? לנו לבנינו. לנו, כולם. מה? למי זה לנו? למה? טוב, אתם שואלים שאלה טובה. תראו, אני לא יכול לגלות את כל הסודות, אבל סתם יש פה, המספר פה משמעותי, יש 11 נקודות, אז דורשים גם את מה זה ה-11 נקודות האלה, כן? אני לא יכול להסביר, לא התבוננתי מספיק, למה גם העין שבא עד עולם פה בעניין הזה, אבל שההדגשה פה המרכזי זה לנו ולבנינו. אני מבין שמה שהמדרש פה אומר זה שמהרגע שהתורה מזכרה את הלנו ולבנינו, היא באה לומר לך שהאמת היא שיש אופציה שהכל יהיה לך, כולל הנסתרות. יפה, זה המבנה. עכשיו, מה זה הנגלות, מה זה הנסתרות? זה הבנו את המבנה, כן? אם אתה עשיתם גלויים, עוד יהיה לכם את הנסתרות. אבל מה הכוונה? זה עבירות.
אז, כל הפרשה מדברת על עבירות שבן אדם, הקדוש ברוך הוא אומר את הנסתרות, דברים שבן אדם עושה בלב, אני כבר יפרע ממנו. דברים שנגלות, שאתם רואים בן אדם עושה עבירה. תפלו גותם. טוב, תראה, אתה הולך בגישה של רש"י. כן? זה מקובל עלינו כמובן. בעזרת השם, נראה את הגישה הזאת, אבל זה מדרש אחר. אתה צודק. אבל מה זה שייך לפי זה, תבין, לגלות הנסתרות? קצת תבין. הנגלות, זה נראה שזה המצוות, החוקים, הדברים שכתובים בתורה. מה שהציוויים שהקדוש ברוך הוא ציווה אנחנו לא חושבים. והנסתרות? הנסתרות, אולי זה דרך הגדול של הקדוש ברוך הוא, שכן נשמע מהצדיק הקל לו, שהגדול לו. עוד מעט נראה משהו בכיוון הזה, כן. זה על כל הפרשייה, כתוב שהשומר נברא על הזאת, יברך בלבבו לאמור שלום יעיל, שירות לבי ילך. אותו אדם אומר, מה צריך לעשות לו? לא, צריך לגרש אותו, צריך... איך אני יודע? זה בלב שלו. איך אני יודע? איך אני יודע? אני נסתרות לקדוש ברוך הוא. מה שאתה יודע, אז אני שואל אתכם שוב, אם אתם לפי הקריאה הזאת שהיא קריאתו של רש"י, כן? בהחלט היא קריאה מקובלת, כן? אבל המדרש פה אומר, אני מגלה את הנסתרות. נכון? אז יש משמע שיש לנו איזשהו רווח פה. יכול להיות שהאנשים האלה... אז שהם לא יצליחו לחפור מתחת לאדמה ולהראות את השורשים של עם ישראל. אבל אם הקדוש ברוך הוא מטפל בזה, מה אני צריך לדעת את זה? הוא מטפל בזה הנסתרות, הדברים, ואיך הקדוש ברוך הוא מטפל? אז מה זה תטפל? אבל מה הרווח בזה שבסוף אני יודע שהוא עשה עבירה? אז מה? שאנשים אחרים ילמדו מזה. בשעה הזאת יש שממה, כי זה מביא לידי זה שאחר כך כולם גולים ויש שממה. הטיפול בזה שהוא אומר לנו. אני כשקראתי את זה, עלה לי בראש דווקא הנושא הזה שהקדוש ברוך הוא נעלם בעולמו, הוא נסתר, מגילת אסתר וכו'. ולנו הנגלות, בכוחנו לגלות את האסתר הזה, ולגלות נוכחות השם בעולם. וזה גם העין, אולי קצת רומז על נושא של העין, שזה עין שרומז ללמוד, לשבעים פנים לתורה, שזה הכל מתוך תורה, מתוך חיבור דווקא למציאות. לא יודע, ככה זה... אתה אומר, השם אלוקינו נסתר, אנחנו צריכים... אתה מעביר את הפסוק. כן, משהו כזה, נסתרות השם, יש נסתר. אנחנו נראה גם משהו בכיוון הזה, אבל קצת שונה. אולי הנגלות זה כאילו התורה שבכתב, ונסתרות התורה שבפה ומשהו כזה, אם אומרים ככה, אולי רואים את החשיבות של הבנינו, כי הבנים במשך הדורות הם יגלו את התורה שבעל פה כאילו ש... נכון, יש כאלה בתורה שבעל פה שזה נסתר, אני מבין, אבל אני שואל מה הקשר לפסוקים? הפסוקים, אתם מבינים? צריכים להבין מה... אני עכשיו ברמה של פשט, רוצה להבין פשט. אז תראו, נגיד לכם שני פשטים שמופיעים פה בראשונים, ושיכולים להיות מובנים היטב על ידי המדרש. ניקח את הפשט של הרמב"ן. יש לכם פה בשורה 17. ודעתי בדרך הפשט. אומר הרמב"ן, נגיד לכם פשט בפסוק. כי הנסתרות הם החטאים הנסתרים מן העושים אותם. מה זה נסתרות? כמו שגיאות מי יבין, מנסתרות נקני. זאת אומרת, דברים שהאדם הוא לא יודע שהוא חטא, הוא לא שם לב, הוא לא היה במודעות. יאמר, הנסתרות להשם לבדו הם, אין לנו בהן עוון אשר חטא. כלומר, מה ששוגג, הקדוש ברוך הוא, אתה תסתדר עם זה. אבל הנגלות, שהן הזדונות, לנו ולבנינו אדונם לעשות כל דברי התורה הזאת. שכך קיבלנו. כלומר, מה אומר בעצם המדרש פה? אתה קורא, סופר את כל הסיפורים האלה, אתה אומר, גועליה, מה הולך לקרוא לנו? מה מסיים הקדוש ברוך הוא? אל תדאג. מה ששוגג, הנסתרות, להשם אלוהים. הנגלות, לנו לבנינו. עכשיו, אני שואל עכשיו לפשט. אז מה הפירוש שמגלים את הנסתרות? משתדלים לשים לב כל הזמן. זה מראה שגם האינטרנטי עושה. אותך לשפר אותם. כלומר, הנקודה היא בעצם, נכון שלשוגג אתה לא מודע, אתה לא נענש, אתה לא מודע, אבל ודאי שזה יוצר איזשהו גם, ידוע, נכון? גם השוגג, גם זה כפרה על השוגג. אנחנו לומדים מסכת שבועות עם חלק פה מהתלמידים העיקריים, ואנחנו ראינו שגם על הודע, לא הודע, כל אלה צריכים, יש המון קורבנות שמתעסקים עם זה. כלומר, גם על השוגג צריך
כפרה. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אם מה שאתם חטאתם במודע, אתם חוזרים עליו בתשובה, אני אגלה לכם מה? גם על הדברים שחטאתם ואתם לא יודעים אותם. כך שתוכלו גם אותם לתקן ולכפר. בסדר? הפסוק מדבר על תשובה? מה? הפסוק מדבר על תשובה? תשובה לאלוהים כאילו? כן, כלומר, מה זה הנגלות לנו לבנינו עד עולם לעשות כל דברי התורה הזאת? כלומר, מוטל עלינו, כל מה שנגלה מוטל עלינו לעשות. זה לא קשור לפרשייה שלפני? מה? זה לא קשור לפרשייה שלפני? לא, אז זה קשור, הרי זה בא בתור מרגוע, הפסוק הזה בא בתור מרגוע. הפרשה לפני כן אומרת, תשמעו, אתם הולכים לחטוא, ואם אתם חוטאים, יש חורבן וגלות. פסוק אחרון, דעו לכם, על מה אני מעניש אתכם? על הנגלות, על הנסתרות, מה שעשיתם בשוגג, על זה אני לא מעניש אתכם. זה לא רק בדיוק בשוגג. מה? עשיתם משהו בשוגג, אבל ראית שזה קרה, אתה יודע? לא, אתה לא יודע, אתה לא יודע שאתה חטאת. אתה למשל, עשית משהו, פגעת בחבר בלי לשים לב, זה קורה? נכון. יש ברכה שהחבר יבוא ויגיד לך, אתה יודע, פגעת לי, ואז אתה יכול להשלים איתו. מה שלא היה קורה, אז נכון שפגעת בו, אז זה לא חטא, אבל בסופו של דבר נוצר פה גם. כי מי שפגוע ממך, גם אם אתה לא, אין לך ככה איקס בשמיים, אבל סוף סוף הוא פגוע. אז יש ברכה שתוכל גם לתקן את זה. זה לא נקוד דרך מהלשון של המידע, זה נראה, כאילו, לא כתוב אם עשיתם כפרה על הגלויים. אם עשיתם, זה נראה יותר כאילו מנסה להגיד, אם עשיתם את החטאות בגלוי, אני אעניש אתכם גם על מה שנסתר, כאילו. אבל אני אודיע לכם. מה זה אודיע לכם? משמע יותר לשון של זה תשובה. שאני שלך. זה לא, אתה לוקח את זה, אני לוקח את זה בעיניים טובות, לא? בעיניים טובות. כל דבר שהוא שומר בסדר, כאילו, זה יותר משהו שלה. כן, בפשטות הסדר בא, הפסוק בא להרגיע, הוא לא בא ל... כן? זה מוסכם על הראשונים, הפסוק בא להרגיע. מה? מה ההוכחה שבא להרגיע? כי אחרי שאתה רואה, תסתכל מה הפסוק הבא גם. הפסוק הבא זה כבר מדברים על הגאולה. מה? כן, לא, הפסוק הבא זה הגאולה. אבל לפני כן זה בא בעצם, אחרי שיש לך פה הבטחות נוראיות, כן? אז אומרים לך, עם כל זאת, דע לך, יש חלוקת תחומים, יש חלוקת עבודה. יש מה שבתחום שלך, בתחום שלך זה הנגלות, והתחום הנסתר זה אצל הקדוש ברוך. טוב, בכל אופן, חשוב להכיר את הרמב"ן הזה, הוא רמב"ן יסודי, טוב, שתי שאלות אנחנו מתקדמים עליהן, יש לנו הרבה רציתי להעלות את השאלה. אם גאולת היסוד שלנו היא בעצם שאנחנו אמורים לגלות האלוקות בעולם, וכל מצווה היא בעצם גילוי אלוקות, זו שותפות עם ריבונו של עולם, אז כל שגגה היא צמצום הגילוי אלוקות. כשבא הקדוש ברוך הוא ומראה לנו, אפילו לא משנה אם זה על עונש, עצם נתינת העונש זה גם כן להאיר את עינינו שהדבר מקולקל. אז הוא מאפשר לנו לגלות אותו בעולמו, וזו הברכה הגדולה. לכן זה הברכה, שגם הנסתרות בסוף יתגלו, שנוכל בעצם לתקן את כל המציאות. זה בדיוק. כן. הוא אומר לנו, יעזור לכם. לפי הרמב"ן מתגלות הנסתרות? הרמב"ן לא מתעסק עם זה, הוא רק מגדיר מה זה נגלות, מה זה נסתרות. רק הסברתי שלפי הרמב"ן, אם ניקח את המילים נגלות ונסתרות של הרמב"ן ונכניס אותם למדרש, אז בעצם יוצא שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אם אתם מטפלים במה שאתם יודעים, אני אעזור לכם לטפל במה שאתם לא יודעים. אבל אני חושב שמה שאלה אמר, הפשט של הפסוק באמת מדבר על המשך הפורענויות, הוא לא מדבר על התשובה, ואפשר להכניס את הרמב"ן בצורה אחרת, שאם אדם, אם יש עבירות שהעם ישראל עשה, וידוע רק, יש עבירות שגילו בעניין שעשה אותם בסדר, ורק הקדוש ברוך הוא יודע מהם, ואז אין לו על זה גושה, אין לו על זה לא יודע מה, ויש עבירות שכולם רואים אותם שעושה את זה. אז אם עם ישראל עושה את הגלויים, עושה את זה לכולם, אז הקדוש ברוך הוא יודיע את זה כאילו לעיני כולם, ולא גם את הנסתרות, אז... אבל הרמב"ן מסביר שהנסתרות זה שוגג. זה לא עבירות שאדם עושה בשקט, זה עבירות שאדם עושה בשוגג. הוא לא עושה את זה בסתר, הוא עושה את זה בשוגג. הוא לא מודע. הוא לא מודע. אתה הולך שוב, אתה חוזר לכיוון של רש"י. בעזרת השם. אני מבטיח לכם רבותיי, נראה בלי נדר את הכיוון של רש"י. כן? אני שמח שכולכם ככה חדורים בהבנת רש"י. עוד פירוש מעניין יסודי, פירוש אברבנאל. אברבנאל מסביר
הם גם כן אצלי דברי הדור האחרון. כלומר, לא מדובר פה בהרגעה של משה רבנו, אלא מדובר בדברים של הדור האחרון שרואה, והוא רואה את כל החורבן, את כל הגלות, ואז הוא אומר את הדבר הבא: המשיב דברים לנוכרי, והוא מדבר עם הגויים. כי אחרי שניתנו תשובתם בדבר, אמרו, זאת היא סיבת הגלות וקללת הארץ, כפי הנגלה לנו. ואם יש שמה סיבה אחרת, נסתרת השם יתברך הוא היודע. כלומר, אומר, בעצם, אתה מסביר עכשיו לגוי, תראה, אתה יודע למה זה הגלות? למה זה הגלות? חטאנו. אבל דע לך, הנסתרות השם אלוקינו. הנגלות לנו ולבנינו. מה שסיפרתי לך בעצם זה מה? מה שגלוי, מה שאנחנו מבינים. הנסתרות, אבל האמת היא שיש עוד חשבון. יש פן שהוא נסתר. זה לקדוש ברוך הוא. דיברנו על זה פעם, שבאמת יש פן נסתר ונגלה לגלות. הפן הנגלה לגלות מהו? באמת זה עונש, כן? יש פן נסתר לגלות. דיברנו על זה פעם בשם מניטו, כן? ובשם גם האדמו"ר מחב"ד, האדמו"ר הזקן מחב"ד, שאנחנו בעצם מלקטים ניצוצות, מרוויחים כל מיני דברים לגלות. עכשיו, אבל במה אנחנו צריכים להתעסק בתור בני אדם? הנגלה. למה? כי אם בן אדם כל אדם נסתכל על הנסתר, אז מה זה? גלות זה מצוין, כן? זה לא נקודה. אלא כמובן שהקדוש ברוך הוא, דרך הגלות הוא לוקח אותנו ונותן לנו איזשהו... לא, צריכים להבין שיש פן נסתר. אבל אנחנו לא חיים על פי הנסתר. כן, אנחנו חיים על פי הנגלה. אנחנו לא חיים על פי הנסתר. אנחנו יודעים שיש פן נסתר. זאת אומרת, אתה לא תראה, בן אדם אומר לגלות, אומר, איזה יופי, סוף סוף הולכים לרקד ניצוצות. לא, בן אדם אומר לגלות, מה הוא צריך לעשות? הנגלות לנו, כלומר, לומר, איי, על חטאינו גלינו מארצנו, צריכים לחזור בתשובה, תראה מה שקרה. אחר כך, בדיעבד, הוא אומר, טוב, הקדוש ברוך הוא גם ריחם עלינו, שהגלות לא הייתה רק עונש, אלא גם בגלות הרווחנו משהו, זה הנסתרות. אבל האמת היא, כשאנחנו מדברים בדיוק, זה בדיוק מה שאומר הפסוק, כשאנחנו מדברים בינינו לבין עצמנו, על מה אנחנו מדברים? על הנגלות. על הנגלות. זה צריך להיות השיח הציבורי, הנגלות. כי אם מהרגע שאנחנו מכניסים בשיח הציבורי את הנסתרות, אז בעצם מה עשינו? הורדנו את כל האחריות של האדם. לכן, הנגלות לנו. עכשיו אומר המדרש, לפי המדרש מה יצא? שימו לב, לפי המדרש מה אומר המדרש? אם אתה מטפל בנגלות, אני מגלה לך את הנסתרות. כלומר, מה יצא לפי זה? אם אתה עושה את החשבון הנפש שלך, אתה מטפל במה שאתה בתור בן אדם צריך לטפל, אז דע לך, אני גם מגלה לך שסוף סוף מכל המהלך הזה לא רק הפסדת אלא גם הרווחת. אבל זה תלוי במה? שאתה עושה את הנגלות. למה? כי אם אתה מתעסק רק בנסתרות, אז אתה לא תקבל את זה. אתה לא תקבל את זה. כלומר, יש משל נפלא ממש של שמעתי את זה בשם הבן ישראל. אתם מכירים את הגמרא בשבת, שהמלאכים התווכחו עם הקדוש ברוך הוא, תן לנו את התורה, והקדוש ברוך הוא אומר להם, לא, זה לבני אדם. השאלה, מה מלאכים רצו? מה יש להם עניין בתורה? אז בפשוט מה הם רצו בתורה? קרבת השם. קרבת השם, יפה, נכון מאוד. אז הבן ישראל אומר, הם רצו את הסודות. הסודות. אבל הקדוש ברוך הוא אומר להם, לא. כדי לקבל את הסודות, מה צריך? את הנגלה. כלומר, מי ששייך בנגלה יכול לקבל את הנסתר. אבל מי שלא שייך בנגלה לא יכול לקבל את הנסתר. ככה זה בנוי בעולמו. וזה בעצם מה שאומר פה המדרש. אתם רוצים את הנסתר, אין בעיה. אתם רוצים להבין את המהלכים האלוקים שמסתובבים פה, אין בעיה. אבל אתם צריכים קודם כל לעשות מה? את החשבון האנושי. אם תעשו את החשבון האנושי, תיקחו את האחריות, אז אני אגלה לכם גם את הרווחים שיש לכם. אבל אם אתם לא לוקחים את האחריות, אז אני לא אגלה לכם. כן. מה אומר אברהם? תשמע, משיב דברים לנוכרי. כן. הפסוק הפסוקים לפני כן, זה, ואמרו הגויים, על מה, כן? על מה החורבן הזה? ואז אנחנו אומרים להם, על מה? זה שעבדנו עבודה זרה.
ואז מסיימים. תראה, מה שאני אומר לך זה מה? זה הנגלות. הפסוק הזה... יש כמובן רובד נוסף. הפסוק הזה מיועד לנוכרי ומיועד לנו. זה מה שאנחנו אומרים לנוכרי, כמובן אם זה כתוב בתורה, זה כי יש לזה משמעות גם לנו. אומרים לנוכרי, הנסתרות להשם אלוקינו? כן. כלומר, אומרים לנוכרי, דע לך, אני אומר לך את הרובד הגלוי. את הרובד הגלוי. למה אנחנו בגלות? תשובה, חטאנו. הקדוש ברוך הוא יש דין ויש דיין. אנחנו יודעים גם חוץ מזה, יש עוד פן. אבל למה אומרים את זה לנוכרי? למה לא? העובדה שיש עוד פן, למה מבינים את זה לנוכרי? התשובה היא ברורה, אנחנו תמיד צריכים להתרגל. גם כשאנחנו מבינים דבר, תמיד לדעת שיש רובדים נוספים בהנהגה אלוקית. הכוונה שלי זה, בטח שצריך להגיד, אבל שצריך לדעת את זה בין היהודים, אבל למה להגיד את זה דווקא? גם הכל צריך לדעת שמה שאתה רואה זה מה שאתה רואה בעיניים, אבל יש עוד רובדים למציאות. למה? לא צריך לדעת שיש עוד רובדים למציאות. אבל זה מסוכן להגיד את זה. זה מזכיר. בתוך הגלות, כאילו, כי יש עוד סיבה שאנחנו פה, אולי אנחנו נעשה משהו אחר. זה לא עניינכם, אנחנו לא אומרים את הסיבה. זה... אומרים שיש עוד רובדים. רבותיי, תראו, אתם יודעים איך הרמב"ם מסביר את הפסוק הזה? זה לא לפי פשט. אבל הרמב"ם מסביר שהנסתרות, הטעמים, הנסתרים, זה רק הקדוש ברוך הוא יודע של המצוות. אנחנו מתעסקים בטעמים הגלויים של המצוות. הוא לוקח את זה לעניין של המצוות. כלומר, גם הרמב"ם שעסק הרבה בטעמי המצוות, אבל הוא אומר לך, ברור שאנחנו חוקרים עד גבול מסוים. יש תמיד עומק שאנחנו לא מגיעים אליה. כן. זה מעלה לי סיטואציות. אחד זה כאילו, הגלוי זה העולם הזה, הנסתר כביכול זה העולם הבא. שיש חיבור ביניהם בעצם, העולם הזה יש לו המשך בעולם הבא. ככל שאתה מקיים דברים במציאות בעולם הזה, אז אתה יכול להוריד גם מן העולם הבא, מן הנסתרות לעולם הזה, אולי זה הקבלה. אותו מבנה, אתה חוזר על אותו מבנה? כן, אותו מבנה, אני חושב מציאותי. אבל יש פה עוד עניין מחילה שזה מזכיר את התפיסה הזו שאין רע בעולם בעצם. אין מציאות של רע. שגם הכללות... וזאת הסכנה. הברכה, וזו הסכנה. זאת הסכנה. אתה מסתכל על זה... זה בדיוק הנקודה. הסכנה היא מה? שכשבן אדם מסתכל רק בנסתר, מה קורה? הוא חושב, אין רע. אז הוא אומר, תשמע, אז הכל לטובה. אז הכל לטובה, אז מה זה יוצר? זה יוצר כמו הורדת האחריות. לכן המדרש אומר בצורה ברורה, שנייה, אתה מגיע לכל לטובה אחרי שעשית את החשבון נפש ואת התיקון שלך. אתה לא תתחיל, תקפוץ ישירות בנסתר, בסודות, ואז אין רע בעולם, ואז זה מסוכן. אתם מבינים שזה בעצם מה שעשה, מי עשה ככה? המשיחי השקרי. נכון, שבתאי צבי, כן? כלומר, מתוך בדיוק ההסתכלות הסודית, אז אין רע בעולם. אז אם אין רע, גם אתה לא חייב להיות כפוף לאיזושהי מערכת חוקים מוסרית. כי בלב הכי הכל הקדוש ברוך הוא מסדר. אז מה הבעיה? אז תעשה מה שאתה רוצה. זה בדיוק הבעיה, זה בדיוק הבעיה של המכתוב. המכתוב בעצם, הכל הקדוש ברוך הוא עושה, אז מה זה עושה? אז אתה מתפוצץ באוטובוס ואתה אומר, אני לא אשם, תראה, יש טוב. אבל זה בדיוק הסכנה, שכאילו כשאתה שולח הכל לקדוש ברוך הוא, מה עשית בעצם? רוקנת את המוסר. לכן המדרש אומר, לא, שנייה, זה נכון שיש נסתר, אבל אתה צריך להתעסק עם מה? עם הנגלה. טוב, אני מתקדם. עכשיו נגיע למה שכולכם רציתם, אז רש"י מאיפה לוקח את הדברים? רש"י לוקח, קודם כל נראה איך רש"י למד את הפרשה. רש"י אומר ככה, תסתכלו, קראנו את הפרשה, ממה מתחילים? פן יש בכם מה? איש או אישה. על מי מדובר? אחד, שתיים. פתאום, הקפיצה, זה פסוק כ', נכון? והבדילו השם לרעה מכל שבטי ישראל, פסוק כ"א. ואמר הדור האחרון, על מה חרבה הארץ? רגע, שנייה. מי חטא? יחיד. פתאום אתה רואה שמה קורה? מה התוצאה? חרבה הארץ. רגע, שנייה. מה קורה פה? כנראה שעל חטא היחיד תוצאה
חורבן הארץ. נכון? תמיד יש קפיצה שהיא לא מוסברת בין כף לכף א'. אומר רש"י, אומרים בני ישראל, רגע, שנייה, אנחנו מבינים בעצם שמה? אנחנו מבינים שהציבור נענש על חטא היחיד. מה קורה כאן? זה לא הוגן. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אל תדאגו, הנסתרות, השם אלוקים. כלומר, מה שהאדם יחיד, חוטא, במזיד, בסתר, ואתה הציבור לא יודע, לא יכול להתפגע בזה. השם אלוקינו, הוא מתעסק עם זה. אבל על מה אני תובע אותך, ועל מה אני דורש אחריות קולקטיבית? על הנגלות. כלומר, מה שאתה ידעת שיש חוטאים, ואתה לא טיפלת בזה, על זה אתה נענש. בסדר? זה מה שכתוב בפסוק לפי רש"י. בסדר? ברור? עכשיו, מאיפה רש"י לוקח את זה? מה היית אומר? אני רואה בעיניים שלך ככה תמיהה. ברור? הדברים ברורים? בסדר. עכשיו, מאיפה רש"י לוקח את זה? מהמדרש, הגמרא, סנהדרין דף מ"ג. בואו נראה בדיוק על החן. אתה מסתכל על דף מקורות, מה... דף זה, אתה יודע שזה מסתכל. נו, אז... אתה רואה? זה המקור שאנחנו מביאים. אז הגמרא בסנהדרין דף מ"ג עמוד ב'. ויען החן את יהושע, ויאמר, אמנם אנוכי חטאתי להשם אלוקי ישראל וכזאת כזאת עשיתי. אמר, כן, אז החן מודה שהוא חטא. אמר רב אסלם רבי חנינא מלמד שמעל החן בשוחר, אומרים שני מימי משה ואחד מימי יהושע, שנאמר כזאת וכזאת עשיתי. אומר המדרש, תראה, כתוב כזאת וכזאת, משמע שזה לא פעם ראשונה. כנראה שמה? שעכשיו בימי יהושע הוא חטא, אבל מתי הוא חטא עוד? בימי משה. או, ביוחנן בשמו רבי אלעזר רבי שמעון, חמישה, 4 בימי משה ואחד בימי יהושע, שנאמר אנוכי חטאתי בכזאת וכזאת עשיתי, ועד השתם הייתה מה לא ינש. עכשיו הגמרא שואלת, רגע, אבל אם הוא כבר חטא בימי משה, אז למה הוא לא נענש כבר בימי משה? זמן הזה תשובה. אמר רבי יוחנן בשם רבי אלעזר ורבי שמעון, לפי שלא ענש על הנסתרות עד שעברו ישראל את הירדן. ועכשיו הגמרא אומרת לנו מחלוקת יסודית ומעניינת. כתנאים, מחלוקת תנאים. הנסתרות להשם אלוהינו והנגלות לנו ולבנינו עד עולם. למה נקודה לנו ולבנינו? עכשיו, אנחנו נראה עכשיו הסבר אחר על הנקודות ועל העין שבעד. מלמד שלא ענש על הנסתרות עד שעברו ישראל את הירדן. דברי רבי יהודה. כלומר, איך הבין רבי יהודה? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך עולם שהכל נהיה בו. תודה רבה למי שהכין. מי הכין? לנסתרות. כן, לגלות כדי שנוכל להגיד תודה. כן, אז מה קורה? אז לפי רבי יהודה, איך רבי יהודה הבין? תגידו לי את ההלכה לפי רבי יהודה. עד שעברו את הירדן, עין של עד, כן. הגבול הגיאוגרפי. כן, בסדר, אבל קודם כל, מה המסקנה הלכתית? מה הוא טוען רבי יהודה? בהלכה. את הנסתרות רק מי שעובר לארץ. כלומר, שימו לב. רגע, כלומר, החן, איך הוא עשה? בחוץ. בסדר, נכון? כלומר, הציבור לא ידע. עכשיו, בימי משה, האם הציבור נענש על חטאו של החן? לא. בימי יהושע נענש. אתה רואה שמה? של הנסתרות נענשו בארץ. עכשיו, רגע, הפסוק אומר הנסתרות להשם אלוקינו והנגלות לנו ועלינו עד עולם. זאת אומרת, אתה יודע מה זה הנקודות לנו ועלינו עד עולם? לומר שכל המנגנון הזה של הנסתרות להשם זה מתי? זה עכשיו. זה עכשיו, חוצה. מהגיע שנגיע לארץ ישראל, המנגנון ישתנה. ישתנה. אז שוב לא הבין. מה? איך? מה, השם יש כולם הראשון ושמונה בסתר? שאלה טוב. למה הוא לא נענש אבל? מה? למה הוא לא נענש? השאלה של המקרא זה כל למה לא נענשו כולם.
זו השאלה. נטשו כולם, שמתו במלחמה. זה השאלה, אז למה לא נטשו לפני כן? של יהושע? במלחמת יהושע נהרגו אנשים, בהאי, 36 אנשים, כמו שסנהדרין. כן. בכניסה לארץ ישראל יש מציאות אחרת של ערבות, זה לא... כן, כלומר, זה בדיוק. בכניסה לארץ ישראל קוראת ערבות, אבל על מה? שימו לב. על הנסתרות. על הנסתרות. זה שיטת רבי יהודה. אמר לו רבי נחמיה, וכי אנש על הנסתרות לעולם? מה פתאום? כתוב בפסוק שמה? של הנסתרות לא נענשים. אבל כבר נאמר עד עולם, אלא כשם שלא אנש על הנסתרות, כך לא אנש על העונשין שבגלוי, עד שעברו את ישראל את הירדן. כלומר, אומר רבי נחמיה, לא, זה לא ככה. אלא הנגלות, שאנחנו נענשים על הנגלות של מישהו אחר, מתי זה קורה? בארץ ישראל. ובחוץ לארץ? לא. עכשיו, אחן מה הייתה מה האנוש? אז רגע, אז אחן למה נענשו עכשיו? הרי לכאורה זה היה בסדר. תשובה, דאבו ידי בית אשתו ובניו. כן ידעו. כן ידעו. אפשר שוב את רבי נחמיה? בעצם, רבי נחמיה לכאורה, בפשט של הפסוק הוא יותר קל. נכון? מה הוא אומר? הנסתרות, להשם אלוקים. הנגלות, לנו לבנינו על עולם. הנגלות זה התפקיד שלנו. אבל מתי? לא עכשיו, אלא בארץ ישראל. לכן נקוד על לנו ולבנינו עד עולם. הניקוד הזה, זה אומר בעצם, לא עכשיו, עוד קצת. ככה לפי רבי נחמיה. לפי רבי יהודה, הנסתרות לשם, זה מתי? בחוץ לארץ. עכשיו. אבל מהרגע שנעבור את הירדן, זה הנסתרות גם עליהם. בסדר? ההבדל הוא שלפי רבי נחמיה, לא ננשים על הנסתרות. אם בן אדם... לא אנשים בכלל. מה? בחוץ לארץ לא אנשים בכלל לפי רבי נחמיה, לא נגדול לנו זה. לפי רבי נחמיה, לא, לפי רבי נחמיה לא נענשים על... גם על הנגלות לא נענשים. הציבור לא נענש. הציבור לא נענש על חטא נגלה של יחיד. אבל מהרגע שעוברים את גבול הירדן, הציבור נענש על חטא נגלה של היחיד. אבל לעולם הציבור לא נענש על חטא נסתר של היחיד. זה רבי נחמיה. רבי יהודה אומר לא. לעולם על חטא נגלה נענשים. על חטא נסתר יש הבדל אם עברו את הירדן או לא עברו את הירדן. מהרגע שעברו את הירדן, אפילו על חטא נסתר נענשים. מה נפקא מינה? ולהסביר מה שקרה באחן. לפי רבי יהודה, אחן עשה לגמרי בסתר. אבל פי כן נענשו. לפי רבי נחמיה, אחן לא עשה בסתר. שהיה בגלוי. בסדר? מה? רש"י מביא בפירוש של התורה רק את רבי נחמיה. אבל זה מובן, כי זה יותר פשט בפסוק. אבל עוד מעט נראה איך רבי יהודה הבין את הפשט. מצד שני בסיפור של אחן, רבי יהודה יותר פשט. נכון, פשוט, נכון. פשוט רבי יהודה יותר מובן לפי אחן. טוב, הדברים ברורים, שכמובן מה אנחנו צריכים להבין? צריכים להבין פה את הכל, כן? מה זה המחלוקת, ומה הם נחלקו, מה הסברה של כל אחד ואחד, מה ההיגיון, מה זה הנקודות לפי זה, וכו'. אז בואו בעזרת השם נראה שתי גישות מרכזיות בהבנת הדבר. הגישה הראשונה היא גישה של רבנו יונה. רבנו יונה הוא מובא בחידה בספרו פתח עיניים. יש לחידה ספר פתח עיניים, זה ספר על אגדות חז"ל. אז יש פתח עיניים על סנהדרין, בפנים יש... הוא מביא החידה בשם רבנו יונה. אומר החידה, הוגשה לו לרבי נחמיה שלא נענשו לנסתרות עד לאחר שעברו את הירדן. ואף על פי שנעשו ערבים זה לזה, לא נעשו ערבים אלא על הנגלות. מפני שלא למחות ולבאר את העם מקרבה ולא עשה. אבל הנסתרות לא נענשו אפילו עברו את הירדן, כי מה שלא ידעו אין לך עמם. כלומר, מה אומר רבי נחמיה? איך אתה יכול לחייב בן אדם על הנסתרות? מה הם יכולים לעשות? זה קושיה רבי יהודה. כן, קושיה רבי יהודה, וזה קושיה עצומה. אבל, עכשיו תראו איך הוא מסביר את רבי יהודה.
אבל רבי יהודה סבר שאף על הנסתרות נעשו הרגל. למה? לפי שאי אפשר שלא יכירו שום גם כשהוא עובר בסקר. אפשר להסתיר לגמרי. זה לא נסתר. מה? מה הכוונה? המעשה הוא בסדר, אבל הפגם של הבן אדם, אתה רואה אותו, אתה רואה אי אפשר שהוא יסתיר את זה. זה מה קורה? יפה. כלומר, בן אדם שחוטא, כן? אז אם אנחנו יודעים שחוכמת אדם תאיר פניו, אז גם החטא של הכסיל, היא תלכלך את הנפש שלו. עכשיו, רגע, שנייה, איך אני יודע את זה? מה, כולנו עם רנטגן? ספר לחבר. בהתנהגות שלו, בדיבור, או, אז מה זה אומר? אשתו ובניו, הם המעידים עליו. הם המעידים עליו, יפה, אבל זה גם חיוב לא רק על אשתו ובניו, אלא על כולם. נו, איך זה אומר? איך זה יכול להיות? צודק, אבל... כולם מזכים. כלומר, מה מיוחד אשתו ובניו? שהם הכי טוב מכירים את הבן אדם. ואז מה זה אומר? כל אחד צריך להיות קרוב מאוד. או, הנקודה היא שבעצם אומר רבי יהודה, רגע, כשנכנסים לארץ, מה אמורים לעשות? להיות יותר רגישים אחד לשני. אם אנחנו נכנסים לארץ, יש עלינו תביעה, מה לעשות? להיות כאלה קרובים אחד לשני, שאם החבר שלי חוטא, אני מרגיש את זה. זה בעצם תביעתו של רבי יהודה. לכן אומר רבי יהודה, תגיד לי, שמע, לא ידעתי. איך לא ידעת? איך לא שמת לב? זה החץ. אתה לא היית מספיק קרוב לחבר שלך, לא הסתובבת איתו מספיק, לא היית מספיק איתו ככה, כדי להגיד לו, אני רואה שהשתנה משהו בהתנהגות שלך. מה קרה לך? האיפון מחד לך את החיים. אני מרגיש את זה. פעם היינו מדברים וזה, היום אתה כל הזמן תקוע. מה קרה? אבל אם בן אדם לא מרגיש את זה, סימן שמה? שהוא לא קרוב. זה התביעה. לכן, שימו לב, מתי זה מתחיל הדבר הזה? מכניסה לארץ ישראל. למה? כי בעצם הרגע שעם ישראל הוא מתחיל עכשיו להיכנס לתפקידו, עדה זה מלשון ייעוד, נכון. עדה זה מלשון ייעוד, תפקיד, נכון? איפה מי אמר את זה? הרב יש, נכון. עדה זה מלשון ייעוד. אז עם ישראל יש לו ייעוד. מתי הוא מקיים את הייעוד שלו באמת? כשהוא נכנס לארץ ישראל. ברגע שהוא נכנס לארץ ישראל, מקבל את הייעוד שלו, אומרים לו, תשמע, הייעוד הזה אי אפשר לקיים אלא אם כן אתם ביחד. אתם חייבים להיות ביחד. זה בעצם שיטתו של רבי יהודה. עכשיו אני שואל אתכם, איך הוא למד את זה מהנקודות? לנו לבנינו. הבן שלך. הבנים שלך יודעים. לא, הבן מעיד על האבא. הייתי אומר ככה, במשך. שוב, לנו לבנינו זה מרקיה. הנגלות לנו לבנינו. כלומר, מה ההדגשה? זה צריך להיות גלוי למה? לנו לבנינו. יפה, מה זה אומר? רק, כלומר, הנסתרות להשם אלוקים. והנגלות לנו לבנינו, כלומר, זה צריך להיות הנגלות, כלומר, אולי נגיד ככה. כל הנגלות, אתה אחראי. הנגלות לנו לבנינו, זה על האחריות שלנו. כלומר, כל הנגלות אתה אחראי, דהיינו מה? גם הנגלות היותר רחוקות. מה שבאמת באמת נסתר, גם רבי נחמיה שמודה. אבל מה אומר רבי נחמיה? הגבול של הנסתרות הוא מאוד מאוד... רבי יהודה. הגבול של הנסתרות הוא מאוד מאוד רחוק, כי מה? כי אתה אמור להרגיש. אם כן, הנגלות הן הרבה יותר רחבות. לכן יש הדגשה על מה? על הלנו ולבנים. טוב, לפי זה עם כל זה, שימו לב, בעצם הערבות זה דבר שקיבלנו על עצמנו. מתי קיבלנו את זה? אז נכון, זה מה שכתוב בירושלמי, זה כתוב בירושלמי בסוטה. אמר רבי שמעון בן לקיש, בירדן קיבלו עליהם את הנסתרות. כמובן, הירושלמי פה הולך עם מי? עם רבי יהודה. אמר להם יהושע, אם אין אתם מקבלים עליכם את הנסתרות, המים באים ושוטפים אתכם. אמר רבי סימון בר זבדא ביאות, תדע לך שהוא כן, שהרי האחד חטא ורובה שסנהדרין נפלה בעם. כלומר, עברו את הירדן, נמצאים באמצע, יהושע אומר, רגע, שנייה, כולם פה. אומר רבותיי, חכו, אתם רואים את המים פה? עכשיו אתם מוכנים לקבל עצמכם ערבות או לא? עכשיו תדעו, אם אתם אומרים שלא... מה הם יגידו, לא? נגמר. כלומר, מה המשמעות?
מה המשמעות? כפה עליהם הגיגית. כפה עליהם הגיגית, בדיוק. עכשיו, כלומר, למה, מה זה כפה עליהם הגיגית? מה המהר"ל מסביר על כפה עליהם הגיגית? ראו את הרוחניות בצורה כזו שיכולו... זה לא מהר"ל, זה מה שאתה אומר. זה נכון, אבל זה לא מהר"ל. אני מרגיש שכל כך הכרת הטוב שלא יכולים... כל זה שאתם אומרים זה נכון. המהר"ל מסביר מה המשמעות, למה כפה עליהם הגיגית? יפה, כי יש דברים שאתה חייב. לא שואלים אותך אם לנשום או לא לנשום, זה חייב, זה מחויב. יש דברים זה החיים, אי אפשר בלי זה. לכן, זה כאילו, זה כמו אתם יודעים שבבתי חולים היום, מגיע חולים, יש חולים שלא שואלים אותם. מרפאים אותם אפילו בעל כוחם. למה? אומרים ערך החיים הוא כזה גדול, שאי אפשר עכשיו להתחיל ככה, אתה רוצה, לא רוצה, מרפאים וזהו. עכשיו, בעצם, כפה להם הגיגית, למה? חסר להם עוד שהיו אומרים, שמע, אנחנו לא רוצים. ואז מה היה קורה? העולם חרב. אין ברירה. אבל יש ברירות? אין ברירה. בעצם, הערבות, אומר המדרש, גם על זה אין ברירה. אי אפשר לקיים את עם ישראל בתור עם ישראל בלי ערבות. אי אפשר. לכן גם על הנסתרות נענשים. אבל שימו לב, זה הכל מצד קיבלנו עם האקדח על הרקה, אבל קיבלנו. בסדר? זה הגישה הראשונה. אני רוצה להראות לכם גישה הפוכה לגמרי. אבל הפוכה ממש. זה מזכיר את אותו מצב, זה מזכיר בתרומת המדינה. עם האקדח על הרקה, זה בדיוק. נכון. אתה חייב לכם רוסי ליד תימני, נלחמים באותו שדה קרב. רק אקדח על הרקה, לפעמים דברים שמחויבים, אין, רק אקדח על הרקה עובד. איך נבל מהנקודות פעם? לנו לבננו, מה זה מדגיש? אני מבין שלפי שיטה זו, ככה, הנסתרות, השם אלוקים. והנגלות, לנו לבננו. לנו לבננו אומר, תשמע, הנגלות זה אתה, אבל אתה אחראי. מה זה ההדגשה הזאת? אתה אחראי. זה בעצם, אתה אמור גם לגלות כל מה שאפשר לגלות. ואז בעצם רבי יהודה אומר, מה זה אומר? זה אומר שגם מה שנראה לך נסתר הוא לא תמיד נסתר. כי יש פגם, אתה אמור לגלות אותו. בעצם הוא דוחק את הגבול של הנסתרות מאוד מאוד רחוק. אבל שוב, זה עדיין קשה, כי יכול להיות שחלק מהאנשים כן יהיה אכפת להם לחברים שלהם, וחלק אחר בעם לא אכפת לו. וזה בדיוק, וזה החטא. אבל זה חטא שלהם. שוב, אם בן אדם עושה עבירה בגלוי, גם אם אני לא מכיר אותו אישית, אני יכול לראות שהוא עושה עבירה. בשביל זה התחייבת. לכן אני מסביר. לא, אבל בשביל זה התחייבת. כל העם לא יכול להיענש על משהו שככה בין חברים טובים. בשביל זה התחייבת. זאת אומרת, בשביל זה התחייבת. בשביל זה, מה הם אומרים? יהושע עוצר ואומר, רבותיי, תראו, אתם רוצים להיכנס להיות עם אחד? עם אחד יש איזה כללים. מה הכללים? אתה חותם פה על מסמך ערבות. נכון? מסמך חותם, כן? אנשים באים להיות שותפים. כשהם שותפים זה מאוד נחמד. לפעמים יש תקלות, אז מה קורה? אז חתמת, באיזשהו במים. זאת אני. עכשיו, אני רוצה להראות לכם עכשיו נקודה, הסתכלות, זווית ראייה הפוכה לגמרי. זה הרבי מלובביץ', זכר צדיק לברכה. הוא אומר ככה, כי כלל ישראל הם קומה אחת שלמה, כמו באיברי הגוף, כל איבר ממלא תפקיד מיוחד, שהוא לתועלת לכל הגוף, ואין איבר אחד יכול להתקיים בשלמות מבעד ידי השני. כך הם הבית ישראל, וזהו ערבים, מעורבים ומאוחדים זה בזה. עכשיו, מה הפוך בזה? תגיד לי אתה. לפי עד עכשיו, מה השיטה הלא מובנת? למה הנסתרות משלמים? למה הנסתרות? זה לא הגיוני, מה אני אשם? יפה. האם לפי שיטה זו הנסתרות זה לא מובנת? לא, מעורבים, מאוחדים זה לא. יפה, כלומר, בן אדם קיבל מכה ביד, עכשיו כואב לו בראש. הוא יכול להגיד, רגע, מה הקשר? מה אני אשם? מה... זה לא שייך, למה? זה גוף אחד. זה גוף אחד. אז אתה לא יכול, עכשיו, לא עלינו בן אדם, יש לו מכה נסתרת בגוף. אז הוא יכול להגיד, שמע, זה לא הופך, זה נסתר. למה אני סובל? זה לא שייך. שוב, זה לא חייב להיות... זה לא שייך. זה לא חייב להיות גישה הפוכה. שוב, הוא אומר שהכל זה
אחד משפיע על השני, יש קשר בין אחד לשני. שנייה, אבל מי אתה אומר שיש, כלומר, מה הנקודה? לפי, אני אסביר למה אני אומר שזה הפוך. אם אתה מבין שבאופן בסיסי אתה הנסתרות, אתה לא אמור להתחייב. אתה לא אמור להיות חייב. ובעצם, איך קיבלת את הנסתרות? כי התחייבת. למה? כי באופן בסיסי כל אחד עומד לעצמו. עכשיו אני בא להחתים אתכם על מסמכים של ערבות. הרבי מלובביץ' הולך בגישה הפוכה לגמרי. הוא אומר, באופן טבעי, אתם גוף אחד. כלומר, מה שלא מובן, זה איך יכול להיות שלא התחייבנו על נסתרות עוד לפני כניסת הארץ. כי מהרגע שאתה אומר שזה גוף אחד, אז זה גוף אחד. זה גוף אחד, אין מה לעשות. גם יש פגם נסתר, אבל זה לא משנה. זה חלק מהגוף. אם חלק מהגוף לוקה, אז כל הגוף לוקה. זה לא משנה אם זה רצוי, לא רצוי, בכוונה, לא יודע, מה זה משנה? מי אמר שהוא אמר את זה ברמה כללית? אולי הוא התכוון כשהם נכנסו לארץ והפכו להיות עם באמת. אז נפתח הגוף. אני לא דעתי, לפי הגישה הזאת, מה פירוש הדברים. האמת היא שבאופן עקרוני, הנסתרות זה אמור לחול על כולם ותמיד. כמו גוף אחד. בן אדם מאז שהוא נולד, הגוף הוא מקשה אחת. גם אם הוא לא מודע לזה, אבל הוא מקשה אחת. אלא מה? חסד עשה הקדוש ברוך הוא עשה איתנו, שאנחנו לא באמת נקבל את התוצאות של המציאות הזאת, כל עוד שלא נהיה מודע אליה. ולכן הקדוש ברוך הוא אמר על הדבר, על הנסתרות, שבאמת זה מה שאמור להיות, אבל מתי אני אתן לכם את זה באמת כפי הדין שמגיע מצד הדין? מתי? שתעברו את הירדן, ואתם תראו שאתם עם אחד, אז אני אחייב אתכם. לפני כן אני לא מחייב אתכם, אבל שמצד האמת היה ראוי. כי מצד האמת זה גוף אחד וזה גבייה אחת. לכן אני אומר שזה פה גישות ככה... כי הפסוקים גם מדברים כשהם נכנסים לארץ. עכשיו שימו לב, שימו לב. לפי הגישה הזאת, איך זה מסתדר בפשט הפסוקים? פשט הפסוקים. עכשיו אני שואל אתכם שאלה אחרת. למה זה כתוב כל זה ברמז? למה זה לא כתוב ישירות בפסוק? כי גם זה צריך לעשות עבודה למודעות. מדברים על העבודה למודעות. אז גם בפסוק עצמו צריך לעבודה למודעות. אתה לא שומע את זה פעם ראשונה, יש בזה משהו שהוא קצת... לא בסדר. מה? לא בסדר. לא בסדר, מקומם, כן? צריך להפנים את זה. אז באמת, כשאתה קורא את הפסוקים, מה אתה קורא מהפסוקים? אתה מתחיל מחטא היחיד, פתאום אתה רואה עונש על הציבור. בא משה רבנו, ומה הוא אומר? אל תדאגו. עכשיו, הדבר הזה הוא יקרה, אבל לא עכשיו. עכשיו אנחנו במצב שמה? הנסתרות. השם הנגלות לנו, אבל האמת, כשנגיע לארץ ישראל, מה יקרה? זה יהיה המצב. לכן, הפסוקים שמתארים את המציאות העתידית, מה הם מתארים? שמה? של גוף אחד. של גוף אחד, שהרי הפסוקים בפסוק כ', אתה מדבר על חטא היחיד, כ' א', אתה אומר גלות. איך זה מעודד אותנו? מה? לא, עכשיו, לא, אז הוא אומר להם, רבותיי, מה שאנחנו מדברים, זה המציאות שאנחנו הולכים לקראתה. אבל היום אנחנו עדיין לא שם. אבל עדיין מקומם. התשובה היא, למה זה מקומם? כי אתה עדיין לא מבין מה זה עם ישראל. אבל מהרגע שעם ישראל נכנס לארץ ישראל, והוא רואה בעצם שבאמת כל אחד פה הם עם אחד, הם יושבים, וזה הרגע שמטיל מעליהם, הם מבינים שבעצם באמת הם גבייה אחת. לכן פה המסוגלים כבר, שלא יהיה פער בין המשפט, בין המצוי והרצוי. לכן באמת הנסתרות הופכות להיות תקפות. אבל עד אז בעצם צריך להגיד, רגע, שנייה, בהדרגה. אבל עם כל זאת, יש פה אמירה מאוד מאוד עקרונית. עכשיו, הדברים האלה, אני חושב שהם מאוד מאוד יסודיים. כי כשאנחנו מבינים, באמת הפרשייה הזאת, פרשת ניצבים, תמיד נופלת לפני ראש השנה. ואנחנו בראש השנה, קודם כל באי העולם באים כבני מרום. מצד שני, על המדינות יאמר איזה ואיזה ואיזה. בעצם אנחנו רואים פה שהתביעה של התורה, בין שיהיה לפי רבנו יונה ובין לפי רבנו מלובביץ' על אחת כמה וכמה, יש תביעה עצומה על כל יהודי ויהודי לא להיות אדיש למה שקורה בציבור. לפי רבנו יונה אנחנו חתמנו, אז מצד החתימות אנחנו מחויבים.
לפי הרבי מלובביץ' זה לא בגלל החתימות, זה בגלל שזה המציאות הטבעית שלה. אבל ודאי שמצב כזה, שלא אכפת לי ממה שקורה, שאני רואה חבר שככה מדרדר, או שאני רואה ציבור שאני יכול לעזור, ואני לא עוזר, זה מצב שהוא לא תקין. ולכן, גם אם בן אדם חושב את עצמו כלי למעלות כשהוא מגיע לראש השנה, יש ודאי דבר אחד שתמיד אפשר לשפר פה. זה הנקודה הזאת. תמיד בנקודה הזאת, שמה אני יכול לתרום לציבור, תמיד יש לנו לאן לשאוף. תמיד יש לנו לאן לשפר. כי כל עוד שיש יהודי אחד שעדיין לא מתוקן, אז אני צריך לשאול את עצמי, רגע, איפה אני? מה אני עושה בשביל היהודי? אז זה, על אחת כמה וכמה, כאשר יש עוד הרבה שצריכים עזרה. כן? אז אנחנו בעזרת השם... מה? נכון, אתה בהחלט, אתה מבין שהרבי, לפי הגישה העקרונית שלו, מה זה ערבות, כן? איך הוא פעל? כי בעצם כשאתה מבין את זה, אתה מבין שבאמת אין לנו ברירה. לחיות, אני ולעני את נפשי הצלתי, זה ודאי לא יכול להיות מצב תקין. כן? אני לא יכול להגיע לבית כנסת ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אני צדיק מושלם, ברוך השם. עצם זה שיש יהודי שלא מגיע לבית כנסת, אתה כבר לא צדיק מושלם. כי חלק מהגבייה לא עושה. אז אם חלק מהגבייה לא תקין, גם אתה חסר. אז נסכם. ראינו בפסוק הזה, הנסתרות לשם אלוקינו והנגלות לנו בדרך להתפלה, כמה וכמה גישות. נסכם שתי גישות מרכזיות. גישה אחת מרכזית אומרת לנו, זה מדברת על הנגלה והנסתר, שכשבן אדם מתעסק בנגלה, הקדוש ברוך הוא מגלה לו את הנסתר. שיהיו אלה עוונותיו, שיהיו אלה דרכי השם, השגחת השם בעולם. אבל פה הנגלה והנסתר הם תלויים זה בזה, ואתה זוכה בנסתר אם אתה מתעסק בנגלה. גישה שנייה, הנסתרות והנגלות, זה מדבר על הנושא של ערבות עם ישראל, כאשר יש שלבים באחריות של עם ישראל, אבל בסופו של דבר, לפי גישת רבי יהודה, הגישה המחמירה נקרא לזה, כן? יש לנו אחריות טוטלית. טוטלית. אפילו לנסתרות אנחנו נענשים. איך יכול להיות? או בגלל שאנחנו אמורים להתחבר לעם ישראל ברמה כזאת שאנחנו מרגישים כל יהודי ויהודי, או בגלל שאנחנו גבייה אחת. דרך אגב, שני הדברים הם הולכים ביחד. כי באמת אנחנו גבייה אחת, אז באמת מה מצופה מאיתנו? להתחבר לכל יהודי ויהודי. ואם אנחנו באמת מתחברים ואוהבים, אז אנחנו בעזרת השם נוכל להביא לתיקון גדול ולהגיע למצב זה רק מדובר רק על משהו תורני על בן אדם? מה? הדבר הזה, תראה, להתחבר לבן אדם ולהכיר אותו, זה לא יכול להיות רק במצב התורני. חברותא זה מלשון חבר. כן, מלשון חבר. חברותא אמיתית זה לא רק שני אנשים שלומדים ביחד, אלא זה שני אנשים שגם יודעים להיות חברים ביחד. כלומר, להכיר אחד את השני ולדאוג אחד לשני. אם אנחנו רואים שבאמת מקצצים לאנשים כל מיני דברים, אז כן צריכים לצאת לרחובות וזה לא משנה מה... באופן בסיסי, כן. אנחנו צריכים להיות אכפתיים כלפי מה שקורה. עכשיו שאלה את הפגנה או לא, שאלה אם יש איזה תועלת או לא, זה שאלה אחרת, כן? אבל אכפת, ודאי שצריכים להיות אכפתיים. כן? שצריך להיות כואב לנו, ואם יכולים לעזור ודאי. מה? קודם כל, הנקודה פה יותר מאשר למעשה, זה קודם כל ההבנה שצריכים לחיות אותה. אני שואל, איך למעשה יוצרים את זה בנפש, את התכונה הזאת? לא להיות אגואיסט, ליצור את המבט הזה. וזה, אנחנו חוזרים על הדברים האלה הרבה מאוד פעמים, ולומדים אותם הרבה מאוד פעמים. כי הדברים האלה הם צריכים שינון ושרשה. כן? אז בעזרת השם, שמחר תקרא את הפסוק הזה בתורה, אתה תיזכר, רגע, שנייה, יש לי האחריות, ובעזרת השם עוד ועוד ועוד התורה מלאה מזה, שאנחנו צריכים להיות אכפתיים ואוהבים אחד לשני, ועל ידי זה בעזרת השם אנחנו נתקן את עצמנו ואת האחרים. ברוך ה' לעולם, אמן.